בוקר טוב לכולם. אני מבקש מאנשי המושב הראשון את פרופסור צילה סילבני שטרן, המרצה הפותחת, בבקשה. פרופסור משה אמר נמצא איתנו. פרופסור הנריאט כלב דהן. כן, בבקשה, כן, זה בא לפי התוכנית שלנו. פרופסור חביבה פדיה. המשורר ארז ביטון, יושב ראש ועדת ביטון, בבקשה. לא רוצה, אחר כך. טוב. רצונו של אדם. טוב, השתדלנו להיות יקים כמה שאפשר, למרות שזה לא בדיוק התכונה שמאפיינת את כלל הקהילות שלנו במזרח מבחינת היקיות, אבל כבר אני תמיד משתמש באותה בדיחה, הלא החסידים תמיד התנגחו עם היקים ופה ושם עקצו אותם. אז הם תמיד אומרים, כבר אפשר להגיד, שבזמן שמשה עלה להר סיני והתבושש לבוא, כך כתוב, והוא היה שם 40 יום והוא השתהה, ואז כתוב, וירא העם כי בושש משה לבוא. אז בושש, כלומר התמהמה, אז המדרש, מה זה בושש? הוא אומר, ראו שבא שש, קבע איתם בשש, והוא לא הגיע, אז עשו את העגל. אז אומר אותו חסיד שמתנגד ליקיות, הוא אומר, אתם רואים, וירא העם, העם בגמטריה זה יקה. אז זה מה שקרה. אז אפשר אומנם להתנחם בחוסר היקיות שלנו, שאומנם אבל יחסית אנחנו מתחילים בזמן. אם כן, ברוכים הבאים לכנס מיוחד המוקדש לוועדת ביטון, המאורגן בראש ובראשונה על ידי ועדת ביטון, יושב ראש הוועדה, הפרופסור חביבה פדיה, ראש מרכז אלישר באוניברסיטת בן גוריון, ומרכז דהן שלנו. שלושת הגופים הללו חברו יחד כדי לקיים את יום העיון הזה. לפני כחצי שנה, תרצו או לא תרצו, נפל דבר בישראל. הלחצים הציבוריים לשילוב תכני מורשת יהדות ספרד והמזרח בתוכנית הלימודים נשאו פרי. עוד פעם, אבל כן נשאו פרי. ושר החינוך מר נפתלי בנט החליט לנקוט ביוזמה ולהקים ועדה בראשותו של המשורר ארז ביטון, חתן פרס ישראל לשירה, כדי לבחון את הנושא ולהציע תוכנית פעולה לשילוב תכני מורשת ספרד והמזרח במערכות חינוך וחברה, ובעיקר ובפרט בתוכניות הלימודים בישראל. אבל לצערנו, וכצפוי, לא הופתענו, בד בבד היינו עדים לחידוש המתקפה ולמסע של דה-לגיטימציה של מורשת יהדות ספרד והמזרח, והיינו עדים לביטויים קשים ופוגעניים שחלקם ביטאו שנאה וגזענות מצד סופרים, משוררים, עיתונאים וגם אנשי אקדמיה. כן, אנשי אקדמיה. זוהי ההטרדה הגדולה ביותר. כי הם יושבים שם במוקד משפיע, מוביל ומכוון. וזאת הדאגה. וכל אלה לא בחלו בשום ביטוי. כמו האמרה המפורסמת של נתן זך המשורר, חתן פרס ישראל, שאמר על תרבותנו, תרבות יהודי המזרח היא תרבות המערות. והוא הלך גם בעקבותיו של המשורר חיים חפר, שטען ואמר, מה הבאתם איתכם? בסך הכל הבאתם איתכם כמעות וכברים.
והגדיל לעשות איש האקדמיה. זו הדאגה שלנו. מתוך האקדמיה הנאורה, הפתוחה לכאורה, הפרופסור מנחם פרי, איש ספרות, שכאשר משמיעים דרישה, מדוע לא ניתן לשלב שיר אחד ושניים מן המשורר הלאומי הגדול, שלום שבזי, שכתב כ-1,000 שירים, החזיק קהילה שלמה במשך מאות בשנים, באהבתה לציון, באהבתה למולדת ובערגתה לארץ. אין מקום לשיר אחד אפילו. ומה אומר אותו פרופסור, אותו איש אקדמיה? שלום שבזי? זו בדיחה. וכדי להגדיל את זלזולו והשפלתו הוא הוסיף, מהו שבזי? וירטואוז בחריזה המתחנף לאלוהים. ריבונו של עולם, יש דלקיטימציה יותר נבזית מזו להשפיל, לפגוע מתוך עמדה שאתה השתלטת עליה, מתוך הגמוניה של חבורה, שאני לא רוצה כרגע להרחיב את הדיבור עליה בעניין הזה, שאין לה לא רק אלוהים, אין לה גם לא עם ולא מולדת, אבל זה לא המקום. אנחנו לא מעוניינים היום להתמקד בפעילות נגד מסע הדלגיטימציה הזה. ואנחנו עוד נבוא איתם חשבון על ביטויים גזעניים שבמקומות אחרים בעולם לא היו עוברים לסדר היום. ואני עד היום תמע מדוע לא לקחו את פרס ישראל ממנו כפי שלקחו משניצר על מאמר שאמר על יהודי, על ביטוי שאמר על יהודי אתיופיה. כנראה שנתן זך עומדת מאחריו גילדה הרבה יותר חזקה, הרבה יותר שלטת גם באקדמיה. ולכן גם התביעה שלנו להיות שם במל"ג היא לא תביעה פשוטה, היא תביעה מתוך הכרה שמוקד הכוח וההשפעה והבעיה שלנו נמצאת שם. אבל זאת לא המטרה, אנחנו היום מעוניינים להיות תכליתיים כרגע ולדרוש נקיטת צעדים מעשיים ויישום מלא של כל המלצות ועדת ביטון. כן, יישום מלא של כל המלצות ועדת ביטון, כדי להביא לידי ביטוי את מכלול היצירה הרוחנית, התרבותית, ואת העשייה הציונית. העשייה הציונית, רבותיי, נפרט אותה יותר מאוחר אם צריך, ואת התרומה המיוחדת של קהילות ספרד והמזרח לתרבות עם ישראל ולתקומתה של מדינת ישראל. כן, לתקומתה של מדינת ישראל. וזה יעשה רק בשילוב כלל מערכתי, לא נקודות פירורים פה ושם כפי שאנחנו שומעים. אנחנו נזרוק לכם מטעם אקדמיה, נזרוק לכם כמה מלגות, נזרוק לכם כמה קורסים. רק רפורמה באמת כלל מערכתית תביא לשינוי ולסוף וקץ למסע המטורף הזה שאנחנו חווים. ולכן רק שילוב כלל מערכתי שמתחיל באקדמיה, במחקר, בהוראה של התכנים הללו, בהכשרה של פרחי הוראה בכל בתי הספר לחינוך, באוניברסיטאות ובכל המכללות ובסמינרים, בכל מוסד ומוסד. וכשזה באמת ימשיך ויוטמע בתוכניות הלימודים בבתי הספר היסודיים, התיכוניים, גני הילדים, בכל מקום ומקום, וגם במדיה, גם בשירותי התקשורת, גם באירועים מיוחדים. רק החלטה נחושה, החלטה נחושה שמביאה לתביעה נחושה מצד הוועדה הזאת, לא תקום עוד ועדת ביטון. לא נחכה עוד 10-20 שנה לעוד ועדת ביטון. רק החלטה נחושה, ובשבילנו ועדת ביטון לא סיימה את תפקידה. לא סיימה את תפקידה. היא צריכה לשבת באמת ולעקוב ולהגיע למצב כזה שהדברים באמת באים לידי יישום. ולא מדובר בסכומים, סכומי עתק. אתם שמעתם מה ששר הכלכלה, אולי כששר החינוך יהיה פה, מה שאדון כחלון אמר. מה הבעיה? דרשתם בסך הכל 1.25 מיליארד
לחמש שנים, אני בשנתיים נותן את זה. אומר את זה שר האוצר שמבין קצת בכספים, מבין קצת בתקציבים, מבין גם בחשיבות העניין הזה ללכידות של העם הזה, לשסע החברתי התרבותי המקנן בו, שצריך לעשות משהו מהפכתי כדי לפתור ולעצור אותו. ואז כמובן רק החלטה נחושה תביא למפנה המיוחד של שילוב, נתינת מקום או תחושת שייכות. תחושת שייכות לכל קהילה. כן, כן, כל קהילה תרגיש שהיא חלק מן התרבות ומן היצירה התרבותית הרוחנית של עם ישראל, ובכלל בכל ההוויה התרבותית המתהווה כאן. כל זה גם יתרום ללכידות של העם הזה. לא פלוגות פלוגות, לא כיתות כיתות, ולא ניכור ולא זרות חלילה, אלא תמונה שלמה שמבטאת הרמוניה, ויכולה לבוא רק על ידי שילוב כלל מערכתי, מן האקדמיה אל תוכניות ההכשרה, אל פרחי ההוראה, עד לגני הילדים, עד לכל צעד וצעד בתוכניות הלימודים, על פעילות של מתנסים מועדונים. זו התפיסה שהיא צריכה להשתנות. ואני מקווה, והיום המטרה שלנו היא בעיקר להציג את עיקרי הדוח ואת ההמלצות ונקיים דיון. אני יודע שרבים ביקשו להשתתף. בוועדה הזאת היו מעורבים בין 80 ל-100 איש. לא כולם בוודאי יוכלו לבוא לידי ביטוי היום. בחרנו לפחות להתחיל באקדמיה, לשים דגש, כי שמה זה מתחיל, משמה ההצלה, משמה זה יורד, משמה הובלה, משמה השפעה, משמה מתחילה ההטמעה. ולכן הדיון היום יוקדש להמלצות הוועדה, בעיקר בתחומים הללו. לכן אני רוצה להביע הוקרה, נודה לו גם כשהוא יגיע לכאן, לשר החינוך על היוזמה, על ההחלטה להקים את ועדת ביטון. מגיע לו. מגיע לו בידיים מחיאות כפיים, ובעזרת השם יגיעו לו מחיאות כפיים כפולות ומכופלות כשנראה את זה מיושם בעניין הזה. והוקרה והערכה, איך אפשר שלא לדבר באמת בהערצה, לראות את המשורר ארז ביטון במשך כחצי שנה לוקח על עצמו משימה לא קלה, מכל הבחינות, מכל הזוויות. כל אחד ואחד, לכל קבוצה יש את התיאום שלה, לכל קהילה מחפשת ייצוג, כל אחד יש לו את התפיסה שלו, ואיך בכל זאת נותנים מקום לכל אחד ואחד, להתמודד עם כולם, ולאחד את כולם במטרה אחת, לא לסתות חלילה, לא להחליף את הביקורת, לא לשים במקום להיות בונה, קונסטרוקטיבי יותר, להתחיל להשמיע פה ביקורת מכאן, אלא לכוון את כולם ליעד אחד, ואת זה ארז, במשך 5-6 חודשים פעל, לחם עם כולם, יחד עם כולם, וגם הרבה פעמים מול הרבה. והוא עמד בזה. ואני רוצה באמת, בשם כולנו, עוד יודו לו הרבה, לומר לך, ארז, תודה רבה על המפעל הגדול הזה, על המפנה ההיסטורי. כל מה שאני מאחל לך, שתזכה לראות ביישומן של ההמלצות במהרה בימינו, כמה שאפשר בעניין הזה. וכמובן תודה לחברי הוועדה, אני לא אעשה זאת, בוודאי יעשה זאת ארז, יושב ראש הוועדה, ועדות המשנה, שעשו באמת עבודה מצוינת, הגישו הצעות מפורטות להתמודדות עם המשימה. וכעת, כפי שאמרתי, מטרת הכנס באמת היא הצגה מפורטת של הדוח. אבל המושב הראשון, אנחנו רוצים להקדיש אותו כמושב פתיחה לנושא של מקומה באמת של ההשכלה הגבוהה. ופרופסור סינבני תציב את השאלה,
בעזרת ההרצאה שלה באמת על המזרחים, אם באמת הם פריפריה מודחקת בהשכלה הגבוהה בישראל. ואני מבקש להזמין את פרופסור צילה סינבני שטרן להגיש את הרצאתה. לאחר מכן אנחנו נשמע שני מגיבים, בעצם שלושה מגיבים, סליחה, את פרופסור משה עמר, את פרופסור הנריאל דהן ואת פרופסור חביבה פדיה. פרופסור צילה סינבני שטרן מאוניברסיטת בן גוריון בנגב, חברה במל"ג, היא מתמחה בעיקר בתחום הנדסת תעשייה וניהול, שימשה גם כיושב ראש ועדת האיכות במל"ג והייתה מופקדת על הקתדרה לניהול עסקי ותעשייתי באוניברסיטת בן גוריון. הייתה גם נשיאת האגודה הישראלית לחקר ביצועים במשך 4 שנים, פרסמה למעלה מ-100 מאמרים בכתבי עת מדעיים בתחומי המחקר שלה, והנה היא היום היא נרתמה לנושא חברתי כואב שלא מרפא מאיתנו. אני מבקש להזמין את פרופסור צילה סינבני, בבקשה.